אז כמו שאמרת, הם מצווה לטום התבשילים בערב שבת ובערב יום טוב, כדי לתקנם ולהכינם כראוי לכבוד שבת ויום טוב. יש מצווה, כמו שאנחנו יודעים, תואמיה, חיים זכרו וגם אוהביה, כן? אז יש עניין לטעום את התבשילים בערב שבת. עכשיו, ההלכה הבאה אומר הרב, עזרא הסופר ובית דינו תקנו שיהיו מכבסים הבגדים ביום חמישי בשבת מפני כבוד השבת. כלומר, שלא יכבסו בערב שבת, אלא יקדימו לכבס ביום חמישי בשבת, כדי שיהיו פנויים בערב שבת, רק לצורכי שבת, לכבוד שבת. זאת אומרת, יש לנו דין, כמו שאנחנו יודעים, שלכבס, עדיף לכבס ביום חמישי, כדי שיהיה לי זמן ביום שישי לבשל. הבישול, עיקר הבישולים, אומר הרב, זה בשבת עצמה, ככה תיקן עזרה, ככה אם עזרה סופר תיקן בזמנה. אומר הרב עוד, מצווה לרחוץ כל גופו ולחוף ראשו במים חמים בערב שבת, לכבוד השבת, כן? יש מצווה להתרחץ כל יום שישי, גם אם אדם בימי החול פחות מקפיד, פחות זה, אבל בערב שבת יש עניין במים חמים לכבוד שבת. מים חמים, זה הדגש גם, אומר רב, זה מים חמים. יכול להיות מים קרים, אדם חם לו וזה רוצה להתקלח במים קרים, בערב שבת שיתקלח במים חמים. ואם אפשר לו, אם הוא לא יכול להתקלח, ירחץ פניו, ידיו ורגליו. אומר הרב, וכן טוב לגזור את הציפורניים בערב שבת. יש... כל ערב שבת יש עניין לגזור את הציפורניים. כמו שאנחנו יודעים שהציפורניים גודלים אחרי 3 ימים, אז אם האדם גזר ביום רביעי, אז יש כאלה חוששים, כי בשבת זה מתחיל לגדול, יש חשש, לכן אז עדיף ערב שבת, מערב שבת לערב שבת, ואז אתה לא אין לך בעיה עם זה. אומר, ויש להשתדל ללבוש בגדים נעים לכבוד שבת, וישמח בבוא השבת כמו שיוצא לקראת המלך, ואחר שיתרחץ, ילבש בגדי שבת. זאת אומרת, אחרי שהוא נקי ומוכן לשבת, ילבש את הבגדים, ואז ככה יוצא לקראת המלך לכבוד שבת קודש. ככה אומר הרב. טוב, אנחנו, כמו שאנחנו יודעים, נמצאים